לגדול בידיים טובות. שלום, קוראים לי מולי, והכל היה די רגיל בחיים שלי, עד שיום אחד בחצר שלי נחתה חללית. ואני הגעתי, צומי, חבר שבא לבקר מכוכב אחר. מתחילים? מתחילים! עוד יום נהדר התחיל במטבח, פתאום משמיים איזה בום, איזה טרח, אצלי בחצר מכוכב אחר, חייזר די נחמד שבא לבקר. ומאז צומי שואל ומולי מסביר, צומי הופך ומולי מחזיר, צומי ומולי צמד מוצלח. כזה שמקשקשים איתו, יש לי? לא. ועכשיו? עדיין לא. חבל. באמת חבל. שאין לי זנב? שמולי לא בבית. נועם, איך את יודעת שמולי לא בבית? כי אין ריח של אוכל. נכון. את רעבה? תמיד. אבל חוץ מזה, אני הבאתי לו משהו, תראה. הכנתי לו תבנית קרמיקה בחוג אומנות. אני יודע מה עושים עם זה. נו. זה... מה פתאום? נכון? לא, אני התכוונתי שזה... צומי. לא, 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 סליחה. אני התכוונתי שזה... אני יודע! צומי! תיזהר, אני עבדתי זה מאוד קשה. מה? כן. את הכנת את זה לבד? לבד, לבד. ומה עושים עם הדבר הזה שהכנת לבד? זו תבנית אפייה, לפשטידה. פשטידה? כן. אתה יודע מה זו פשטידה, נכון? כן, בטח שאני יודע. קלה קלות וטעמתות, קלות קלה וטעמתה. מי לא יודע מה זה פשטידה? מה זה פשטידה? מה זה פשטידה? אולי זה כשאתה פוגש מישהו, אז אומר לך פשש. אז אתה אומר לו, תידה? אומר לך פשש. אתה אומר לו, תודה. כן. פשטידה זה כשאתה פוגש מישהו והוא אומר לך פשש. אתה אומר לו תודה. זה פשטידה. צומי, אם אתה לא יודע משהו, פשוט תשאל. מה זה, מה זה, מה זה? מה זה, מה זה, מה זה? אם הוא לא יודע מה שהוא, אני לא ותר. מה זה, מה זה, מה זה? מה זה, מה זה, מה זה? בלי להתבייש תמיד כדאי לשאול חבר. אז מה זו פשטידה? אין לי מושג בכלל. יש לך אותי, איך תדע אם לא תשאל? מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? נועם! מה? מה זו פשטידה? טוב ששאלת, אוזניים אליי. פשטידה היא סוג של מאכל. מאפה טעים עם גבינות ועם ירקות, ויש לו ריח, ריח, ריח של... פשטידה. את יודעת מה, נועם? יש לי רעיון. מה? אני אעשה למולי הפתעה, ואני אכילו פשטידה בתבנית שהכנת לגמרי בעצמי. לבד, לבד, לבד. רגע, צומי, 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 צומי. אתה הכנת פעם פשטידה לבד? לא, אבל אני הולך להכין עכשיו לבד. לא, רגע, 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 צומי, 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 צומי. לפני שמכינים לבד, כדאי קודם להכין ביחד. ככה לומדים, נכון? וחוץ מזה, אני לא חושבת שמולי כל כך ישמח שתשחק לו ככה במטבח לבד. אוי. אני חייבת ללכת, אמא שלי בדיוק מכינה במיה. ביי, במיה. ביי, צומי. להתראות, נועם. להתראות. ותודה על הרעיון שלה לבד. מה בא להכין פשטידה? קלה קלות בטעם פשטידות. טוב, מה אני צריך בשביל להכין פשטידה? סינר, כן. ומה עוד? כפפות. ככה נראה טבח שמכין פשטידות. היי, צומי! וואו, איזה פירות יבשים יפים היו בשוק. הנה, אני אראה לך. מה זה, מה אתה עושה? כלום, פשוט היה לי ממש קר.
ממש חם בבית. כן, לי קר, קר לי כמו בחרמון. כן, טוב, השארתי כמה דברים בחוץ. כבר חוזר. אני הייתי באה לעזור לך, אבל ממש קר בחוץ. מהר, לפני שמולי יחזור. מה צריך בשביל פשטדה? קמח, ברור. ככה נראית פשטידה? ככה מריחה פשטידה? זהו, צומי! הבאתי הכל! עכשיו אני אוכל להכין לנו ארוחת ערב מכל הדברים ש... צומי, זה אתה? לא. מה יש לך על הפנים? אף פה, לחיים. ומה יש לך בידיים? זאת פשטידה שאני הכנתי לגמרי לבד הפתעה בשבילך. באמת? פשטידת קמח, מתכון חדש. כן. טוב, אז אולי תטעם ראשון. לא, לא, אתה תטעם. אתה יודע, צומי, גם אתה נראה קצת כמו פשטידה. עכשיו גם אתה! מה זה? נועם, הכינה לך את התבנית הזאת לבד, לגמרי בעצמה. אז גם אני רציתי להכין לך משהו לבד. צומי, זה באמת יפה שרצית להכין לי. אבל אתה לא יכול להכין פשטידה בלי שאני אהיה איתך ואזור לך. לא אכפת לי, אני רוצה להכין לבד. טוב. נמאס לי שכל הזמן מסבירים לי, כל הזמן אומרים לי מה לעשות. מה אמרת? אמרתי, טוב, אתה רוצה להכין משהו לבד? בסדר, אבל לא פשטידה. נתחיל ממשהו קצת יותר פשוט. לבד? לבד, לבד. איזה כיף, מולי, תודה! צומי, אנחנו ננקה קודם, ואז אני אלמד אותך איך מכינים תמרים ממולאים בשקדים. יש! רואה? כן. עכשיו תורך. טוב. לוקחים תמר, שמים בתוכו שקד, ומניחים בעדינות בתבנית. יפה, צומי, כל הכבוד. מה קורה? מה המצב? מה מתבשל עכשיו? יש פה ריח של משהו מתוק. היי, נועה! היי, מולי, מה קורה? מה המצב? מה? מצוין, תודה על התבנית שהכנת לי. בבקשה, אבל אתה לא מבשל שום דבר? לא. אני פשוט חשבתי שהרחתי משהו מתוק. את הרחת משהו מתוק. אבל זה לא אני מבשל. מה, אז מי? טאדאם! צומי! ויש פה תמרים ושקדים, וזה בתבנית שאני הכנתי. ואת זה אני הכנתי, לבד. כל הכבוד. באמת כל הכבוד. אני רק הסברתי לו, והוא הכין הכל לבד לבד. זה היה קל! אחר כך הוא גם ינקה הכל לבד. פחות קל. טוב, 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 אפשר כבר לאכול? בתיאבון? אני חשבתי על זה. אם אני הכנתי את זה לבד, אני רוצה גם לאכול לבד.